ברוכים הבאים לעוד חרוז בשרשרת 555 מבית היוצר של יעל מילו. היום אנחנו בשרשרת 555 סרנדיפיטי, בה מספרים על אירוע מקרי בחיינו שהפך לבעל השפעה על אנשים רבים. אנחנו מבינים את התהליך על פי המתכון הסרנדיפיטי מבית היוצר של תמרה טילמן, המעבדה לפוטנציאל האנושי שממוקם בבוסטון בפילוסופית יקום מקביל. גם אני וגם מיכל עשינו קורס יקום מקביל, ולאחרונה היינו באקסלרטור של תמרה. ויש לי את העונג ואת הכבוד להכיר לכם את מיכל כץ יתרון, שהיא גם פסיכותרפיסטית שמאבחנת אנשים דרך כפות הרגליים, וגם יש לה גישה משלה שאומרת בואי נזהה מי את ומה את ומה משרת אותך היום, והיא משלבת את כל הגישות האלה ביחד. מגיל צעיר מתבוננת באנשים, אבל היא הגיעה להכל בסדרה של אירועים מקריים. אז מיכל, בואי תציגי את עצמך. אמ, קודם כל, אני פסיכותרפיסטית. קודם כל, תודה רבה. אני פסיכותרפיסטית. הלימודים שלי, לימודי הבסיס היו בעבודה סוציאלית, כששם הדגש היה על כוחות, איפה בן אדם יכול, איך לעודד אותו, ולא על הבעיות, למרות שהיו בעיות. אני משלבת כבר למעלה מ-30 שנה עבודה דרך הגוף, ואני פיתחתי אבחון דרך כפות רגליים שמבוסס על ארבעת האלמנטים. ומה שיש באלמנטים, אדמה, מים, אש, אוויר, שיש בהם פשטות מאוד גדולה, מזה בנוי העולם, ואנחנו חיים את העולם בחיים שלנו. יש לנו רגשות, יש לנו גוף, יש לנו פעולות, יש לנו מחשבות, ובאמת התפיסה שאני עובדת בה בגדול היא לראות מי הבן אדם, קודם כל מי הבן אדם ולא קודם כל מה הבעיה, כי יש משמעות מאוד מאוד גדולה למי האדם בקשר למה דרך ההתמודדות שלו כאשר מופיע קושי. ומי הבן אדם אני לומדת דרכו, דרך שאלות, דרך כפות הרגליים שלו, דרך הבעת הרצונות שלו, הדאגות שלו, וככה מתחיל תהליך. התהליך הזה יכול להיות סביב נושא ספציפי כמו מקצוע, בחירה מקצועית, זה יכול להיות קשור בחיים האישיים. אז זה ככה בגדול. אני מאוהבת בעבודה עם אנשים, זה משהו שאני מרגישה שאני עושה מתמיד, והשתתפתי בקורסים של תמרה, גם ביקום מקביל וגם באקסלרטור, ואחד מהדברים שהפילו לי אסימון דרך הקורס ודרך השיחות עם תמרה, זה לקחת מקריות, לראות את חוסר המקריות בה, שמבחינתי זה כמו להגיד, היה שם משהו, נעצרתי, למדתי ובחרתי. ודווקא בימים האחרונים, אחרי כל כך הרבה זמן שאני כבר עוסקת בזה וחושבת לכתוב ומתלבטת אם כן או לא וזה, פתאום הבנתי שכל הדרך שלי היא מחרוזת של דברים, של אירועים, של החלטות, של בחירות, שאני יכולה בבירור לראות מזיכרון מאוד ספציפי מגיל 5. אז וזה הפיל לי את האסימון ביג טיים, ולמדתי לא מעט. אני חייבת לומר שכבר מהשיחת הכנה שהייתה לנו, כבר עשה לי חשק לבוא אלייך ולעבור אבחון מהסוג הזה. עכשיו בדברים שככה אמרת, אני ישר שמעתי על כוחות, ישר הסתכלות על כוחות, על יכולות, על מה יש ולא על מה אין. אפשר ללמוד את מה שאת עושה? את השיטה המיוחדת שאת עובדת איתה? קודם כל אפשר ללמוד אני קוראת לזה גישה. יכול להיות שזו איזושהי התנגדות של הדור שלי לשיטות, אבל את הכלי האבחוני בהחלט אפשר ללמוד. אני מלמדת את זה גם לא בהקשר רק של כפות הרגליים, אלא דרך האלמנטים, אבל אפשר ללמוד אבחון דרך כפות רגליים, אלא
כל אחד ייגש לאבחון אה, מתוך מי שהוא. יש אנשים שהם יותר ויזואליים, יש אנשים שהם יותר שמיעתיים. אני למשל זוכרת סיפורים, ואז אני לא צריכה לזכור, אלא פשוט להיכנס לתוך הסיפור. וזה היופי, כי כשלוקחים כלי אבחוני, אה, מצרפים לזה נושא שמעניין אותנו. למשל, אם מישהו מתעניין בהתמכרות, אז את תוכלי לדייק את האבחון לנושא שלך. ואגב, מה שמחבר בינך לביני, אה, גם את עובדת סוציאלית, זה ההסתכלות על היכולות של האדם, ולתת שם את העידוד, את זה לחזק.